טוב, אז מה הולך חברים כאן לכהן? בסרטון שלו, מה שאנחנו הולכים לעשות זה אני ודידקשן פותחים בסדרה חדשה של מי שמוצא יותר משהו מסוים הוא מקבל המון כסף. אז חברים, בואו נסביר לכם איך זה הולך לעבוד. היום אנחנו הולכים לעשות את הפרק הראשון שזה מי שמוצא יותר ברזל מקבל 100 שקל. אנחנו נתחיל מהפרק הזה, ואם תרצו עוד סרטונים כאלה תכתבו לנו זה כאן למטה בתגובות, ובואו ננסה להגיע ל-6,000 לייקים. ברגע שנגיע ל-6,000 לייקים, מבטיח לכם שיהיו עוד המון סרטונים כאלה ועוד המון תכנים שאתם מאוד תאהבו לראות שלי ושל דידקשן. אז חברים, אם אתם אוהבים אותי ודידקשן, תנו לייק לסרטון, תירשמו לערוצים של שתינו. חברים, באמת, פשוט תירשמו לערוץ, אני מאוד יעריך את זה. וכן, תודה רבה לכל מי שנרשם לערוץ, מעריך אתכם מאוד. האינסטגרם שלי מופיע כרגע על המסך, חבר'ה, גם לאסיף יש אינסטגרם. וחבר'ה, פשוט תעקבו אחריי באינסטגרם, אוקיי, מופיע כרגע על המסך, תעקבו אחריי. תשימו את הקוד TC באייטם שופ, זה גם משהו שאסיף אומר, TC באייטם שופ, תזכרו את זה, TC בפורטנייט. וחבר'ה, יאללה, בואו נתחיל בסרטון, כמובן תנו לייק. תגובה אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, וחבר'ה תנו לייק. ובואו נתחיל בסרטון. טוב, אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, השעה כבר חושך, אסיף, מה אתה עושה פה? מה קורה? אני פרצתי לך לשרת. טוב, אז אסיף, אני כבר הסברתי למה אנחנו יכולים לעשות, שזה בעצם הראשון שמוצא ברזל, לא הראשון שמוצא, מי שמוצא יותר ברזל הולך לקבל, אתה יודע כמה כסף? אתה יודע? כמה כסף? זה ככה 100 שקל, אנחנו נתחיל עם 100 שקל, אתה יודע, הראשון שמוצא ברזל מקבל 100 שקל. זה שמינית משכורת מהצבא, אתה יודע, אתה הולך לעשוק אותי אם אני עושה. אוקיי, חבר'ה, כמו שאתם יכולים לראות, גם אסיף מופיע על המסך. וחבר'ה, פשוט אסיף, אתה רוצה שנתחיל כבר? פשוט נתחיל. יאללה. אוקיי, אז רגע, בוא נשים טיימר. רגע, צודק, בוא נעלה פה. אתה תהיה כאן לידי, בוא תעמוד כאן אתה. כאן, תראה איפה, עשיתי לך כאן בור, אני עומד כאן. ובוא נפתח טיימר של 10 דקות, מי שימצא יותר ברזל ב-10 דקות יקבל 100 שקל, אז אסיף, אני מאוד מקווה שלא תמצא ברזל. בואו נראה. ושעון עצר, 3, 4, רגע, 10 דקות, רגע, הופה, הנה 10 דקות, 3, 4, והתחלתי את השעון, אוקיי, שיט, אסיף תופס עליי 4, לא טוב, לא טוב בכלל, רגע, אסיף, אוקיי, הזמן רץ, כאילו לא עצרנו את הזמן, יש לנו 10 דקות, כן, אני רואה פה למטה, או, אסיף, הנה אסיף, הנה אסיף, כאן אסיף היה, רגע, הוא מצא כבר ברזל, שיט, אני הולך לצד השני, אולי כאן יש ברזל, אני לא יודע באיזה גובה אני אמור למצוא ברזל, נראה לי בכל מקום, זה החום הזה, נכון, אני לא טועה, זה החום, נראה לי, כן, אוי לא. אתם יכולים לראות כמה יש לאסיף, אני לא יודע, אז אתם מבינים זה כאילו, זה הכיף. בסוף אני אגיע לך. רגע, פחם, אוקיי, זה לא פחם, אני לא צריך פחם. או, אוקיי, מצאתי מנהרה, אני בשוק, וואו, כמה ברזל. איזה רמאי. עוד, יו, אני בשוק, כמה יש פה? אימא למה זה? מה? אחי אין פה כלום עוד. רגע, אוקיי, אני קפיץ למטה, אוי שיט, וואו, אחי כמעט מתתי, זה קפיצה משוגעת. יש פה עוד. אוי, יש פה הרבה. שמע, אני חייב למצוא, אוקיי, מצאתי עוד. אוי, אסיף, אני חייב למצוא ברזל. אני חייב לדעת כמה אתה. על כמה אתה כבר? זה לא משנה. לא, זה משנה, ברור שזה משנה, אסיף. כמה שיותר יותר טוב. יש בזה משהו? אוקיי. יופי, אני אהבתי את הכתוב. יום אחי. לא טוב בכלל. שמע, אני מתחנן שהוא יעבוד עליי, תקשיב, אני מרגיש שאין לי הרבה, זה לא הרבה כמה שיש לי, אתם מבינים? זה כאילו, אני לא יודע, פתאום יש לו איזה מיליון, אתם מבינים? עשה לי גולד, כאילו, זה משנה גולד? זה לא הפרק של היום. בפרק הבא זה... כמובן, אם הם ירצו. אסיף, אני נתתי להם מטרת לייקים, אמרתי להם 7,000 לייקים ונמשיך ונעשה עוד פרקים. קליל 7,000, אנחנו מגיעים, מי שלא עושה לייק, אז... אז יהיה לו 7 שנים של מזל רע. שמע, תקשיב, וואי, אני... וואי, כמה יש פה? אתה יודע, אנחנו נותנים להם כאילו אתגר, אתה יודע, אם נגיע לכמות הזאת, נמשיך בסדרת סרטונים האלה, אתה רוצה לתת להם נגיד דוגמה כזה, איזה עוד סרטון אפשר לעשות? נעשה אותו דבר עם גולד על יותר כסף, אותו דבר עם אמרלד ודיימונדס והכל. אתם מבינים, כאילו, דברים ממש שווים שאתם... אם אני מת, מה קורה? אם אתה מת, אז כאילו אני... בעיקרון אני... אתה יכול להמשיך לחפש, כאילו, אבל אתה תתחיל מאפס, כי אתה מת. אוקיי. אוי, שיט, כמעט פגע בי לבא, אחי, אני בשוק! אשכרה קפצתי מעל אבא, אחי! קפצתי, אשכרה, כמו שזה נשמע, קפצתי מעל אבא. והיא פגעה בי, כאילו, היא עשתה לי צ... אתה מכיר איזה שעושה לך כזה? צ... כן. רגע, אם אני קופץ למים לא קורה לי כלום, נכון? שכחה, אני קורא לי כמה זמן. לאן אתה קופץ? למים לא, למים לא קורה לך כלום. לא קורה כלום, אני ידעתי. לא, שיקרה לך, אחי, תחשוב גם באמיתי, כאילו אם אתה קופץ למים זה כאילו, אתה יודע, אני לא מגיע לך. די, נו, אסיף, די. למה, אני לא יודע כמה... אסיף, די, נו, אני חייב שתגיד לי. וואט דה פאק, מה? היה אשכרה מעלי, אחי, זה 20. אני עשיתי פה טעות. אוקיי, הנה עוד ברזל. ברזל, יופי. וואו, אחי. מה, כמה, דבר, אחי, אני לא יכול שאתה אומר וואו, אני לא רואה כמה אתה עושה. וואו, אני כל שניה מוצא אשכרה ברזל, אבל זה בכמויות קטנות, נראה לי הוא מוצא כאילו בכמויות מטורפות. וואי, אחי, מה שאני מוצא פה, אלוהים ישמור. אמיתי כאילו? מלא אני מוצא פה, אפילו רובי אני מוצא פה, יותר מדי. מה זה רובי? רובי זה האדום הזה. רדסטון. אני אומר איזה רובי. אוקיי. יש לך מעל סטאק? בוא נגיד ככה.
אל תשאל שאלות, לא תשמע שקרים. לא, נו אסיף, תן לי לפחות כיוון שאני עדיין לי ללחץ עליו. לא, אני לא בסדרה, אני לא הולך להגיד לך. לא, לא, נו אסיף, אתה חייב. בפרק הבא אתה חייב להגיד לי. בסוף תהיה לך הפתעה. נו, למה הוא תמיד עושה לי את זה? למה? בוא נראה מה עוד יש פה. אוקיי, אוקיי, עוד ברזל, עוד ברזל. אוקיי, שמע, אין לנו עוד כל כך הרבה זמן. שיט, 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 הגעתי מקום מלא לבא. הגעתי מקום מלא לבא, אוי שיט. כמה זמן נשאר? בוא נראה. עוד 4 דקות, עוד 4 דקות יש לך. אוקיי, שמע, ב-4 דקות אפשר למצוא מלא. כאילו, ב-4 דקות באמת זה המון זמן. זה כאילו כמעט חצי. אחי, אין לי מזל אבל, עכשיו אין לי מזל. יאללה, יאללה, לאסוף כמה שיותר, כמה שיותר יותר טוב, כמה שיותר יותר טוב! בבקשה, לא ליפול על הבא, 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 לא ליפול על הבא! טיפול לבי. מה, למה ככה, למה ככה, לא מכבד? אוי, אוקיי, קפצתי, ו... אוי, שיט, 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 לא! יש, יש, יש! חכה, עכשיו אם אתה לא מוצא, אתה יודע, הלך הכל. כל הכסף שלך הלך, אחי. תקשיב, אשכרה, הוא נפל ללבה. תודה רבה לך למאה שקל, תלך לנצח את זה בחיים עכשיו, אתה מודע לו, זה בחיים, אין סיכוי. שמע, אתה יודע מה יש בשרת הזה למזלי? שכל הדברים נשמרים, אז אסים, כל הברזל נשמר עליי! כל הברזל נשמר עליי! אתה אמרת שזה לא ככה! אני לא ידעתי, אחי, אני לא ידעתי, אבל מסתבר שבשרת כל הדברים נשמרו עליי. באמת שהכל נשמר עליי. אתה שיקרת עליי. מילה שהכל נשמר עליי. מבטיח שהכל נשמר עליי. מבטיח לך. אני לא יודע, שיקרת עליי שזה... איפה אני אמצא שוב פעם את המערה הזאת? נו באמת, נו באמת, לא טוב, לא טוב. שיט, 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 שיט. אני חייב לחצוב למטה, אני יורד בקו ישר למטה. אתה מבין, כאילו, אתה עכשיו ביתרון, אני יורד עכשיו למטה לחפש שוב פעם, כאילו... מערה או משהו, מקום שאני יכול למצוא בברזל, ואתה כאילו מחפש עדיין בתוך מערה. אתה מבין כאילו איזה לא פייר זה? אתה מבין? לא, אתה לא מצפה יותר מדי אבל. אוקיי, אלוהים, נפלתי בתוך מנהרה. זה כיף לי. הזמן לא משחק לטובתי, הזמן לא משחק לטובתי. אין, אחי, אני גם, אני פה במקום לא טוב. אתה, כאילו, כמה זמן נגיד לא מצאת בערך? נראה לי מצאת המון כאילו, ואתה פשוט שותק. מתאים לך ככה למצוא מלא. אני לא מצא כלום בכלל, אסי, אני לא מצאתי כלום. אסי, אני לא מצא כלום. מצאתי מלא עכשיו. 20 מצאתי עכשיו. במכה אחת? מכה אחת. אין, לא הגיוני. מה זה לא הגיוני? איך? מה זה? זה לא במקום אחד, זה במערה ענקית כזה. יאללה אחי, כמה שיותר יותר טוב. יש לך יותר משתי סטאקים, בוא נגיד ככה? בוא נגיד ככה... תן כיוון. כן. יותר משתי סטאקים? איך יש לך יותר משתי סטאקים? זה לא הגיוני. מה זה לא הגיוני? אתה יודע כמה חצפתי? אין אחי, אבל בינתיים אני לא מוצא. אני לא מוצא כלום אחי, אני עושה סיבובים סביב עצמי. כמה זמן נשאר לנו בכהן? וואלה, אני מפחד להסתכל. אני פשוט השעון יצפצף וזהו. אחי, אני פה בתוך מנהרה כבר, אבל הרבה זמן לא... אני גם בתוך מנהרה, ואני לא מוצא פה כלום אחי, כל פעם מבוי סתום. לא מצאתי איזה דקה. אני לא מצאתי דקה, כאילו, אני לא מצאתי דקה ברזל. מה אתה עושה עם גולד? לא, חייב לחשוף אותו בשביל הספורט. לא, יבלה, אני חייב ברזל, בבקשה, ברזל. אני לא מצא פה כלום, הרבה זמן, אחי. המצב לא, בוא נגיד ככה, המצב לא טוב. נראה לי אתה הולך לנצח. אני לא יודע, אחי, כרגע המצב... מלא גול מצאתי, מלא. אם אתה אומר שיש לך מעל זה, מעל שתי סטאקים, אז כאילו, המצב לא טוב אותי. כמה שקעת? אני אחי עם איזה סטאק וחצי בערך. הנה, אז אני מכיר את האום הזה, נראה לי יש לו איזה 3 סטאקים. לא! לא! עצור. בוא תקשיב, תשגר אותי אליך, אני זורק כמה יש לי, אתה זורק כמה יש לך. סבבה? מה קורה, אסיף? מה קורה? כמה יש לך? זרוק כמה שיש לך מאחורה, אני זורק פה, ואז כל אחד רואה, סבבה, זרוק הכל. אוקיי, זהו, אין לי עוד. איפה מה שיש לך? ניצחתי, אני בשוק, ניצחתי! אתה חייב למות, אתה חייב למות! ניצחתי! חייב למות, ילד, חרא! אחי, אני בשוק שאשכרה, הוא עבד עליי, הוא עבד עליי שיש לו סטאק וחצי וניצחתי אותו, אסיף, give me my money, give me my money, אוקיי? תודה רבה. אני שולח לך בפייפל. טוב, אז חבר'ה, כמו שראיתם, אני בעצם ניצחתי את אסיף, ולי היו הרבה יותר ברזל, בעצם היה לי הרבה יותר ברזל מאשר שהיה לאסיף, אז אסיף, מה יש לך להגיד בנידון? אני אומר שאתה עשית לי פה טריק לא יפה. אז אתה רוצה להביא לי את המאה שקל? יש לי ברירה. בואו נעבור לפייפל. טוב, אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, אסיף נמצא בפייפל כרגע, וזה מה שאתם רואים על המסך. אז אסיף, אתה רוצה לשלוח לי את הכסף? נו, כן, יש לי ברירה. טוב, חבר'ה, כמו שאתם רואים, דידקשן רשם לי דקוין, קחי, הקאגי, ואסיף פשוט תשלח לי את זה, אוקיי? תשלח לי את זה. נו, שלחתי, קח, עזוב אותי. וחבר'ה, כמו שראיתם, אסיף שלח לי עכשיו 100 שקל, ואסיף, תודה רבה לך, תודה, מעריך מאוד זה שאתה פרייר, וכך אתה כל פעם נותן לי כסף. באתגר הבא שלנו על הזהב, או על הפחם שאנחנו נעשה. אם נגיע ל-7,000 פלאגים, טוב חבר'ה, פשוט, אם נגיע ל-7,000 פלאגים, 6,000 פלאגים, יהיה אתגר גם על זהב, ועוד המון דברים מטורפים. טוב, אז כן חברים, זה הסיום של הפעם, מאוד מקווה שהייתם, אם אהבתם משהו פגן בסאב, בלייק, ולפי כפתור פעמון. חבר'ה, אם אתם חדשים בערוץ, באמת תירשמו לערוץ. האינסטגרם שלי מופיע כרגע על המסך, קישור לערוץ שאסיף נמצא בתיאור. תנו לייק ותגובה, אם הגעתם עד סוף הסרטון, תכתבו למטה בתגובות, בננה, אני מאוד אשמח עם כל מי ש...
שבאמת הגיע עד הסוף לכתוב בננה, כדי שאני אדע כמה צופים באמת עד הסוף. אז חבר'ה, אני תדעו, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד הפעם הבאה, יאללה בוא, אוי! Well, I am the goat and yes, Billy is new. I will never stop working, little bitches like Duracell. Hey, Billy.